מה שאני חושב בגבוג לא יעברו את התכנים. אנחנו הולכים על זה, לא יעזור על הבוג. אנחנו כבר בזה. אוקיי. אז השאלה אם אני... הבנתי אותה. זה כשבשינה עמוקה, בעצם המחשבה נעלמת לעצמי. רק אני לא יודע מה קרה, זה אומר אני לא מודע. כלומר, יש שם בורות, יש שם איזה עדיין כיסוי, נכון? שכחה. למרות שהמחשבה כן נעלמה. ובמצב עירות, למרות שהמחשבה נעלמת, מה שנשאר זה ידיעה עצמי של אני, של מי שאני, נכון? ככה? כן. או אם... לא, כן, כן, זה באמת... אז אותה ידיעה, אני מדווח עליה. זאת אומרת, פתאום... אם יש מישהו שמדווח עליה, או מישהו שיודע אותה, או... המחשבה היא כזאת שהיא יכולה לדווח על משהו שהיא לעולם לא חוותה, ולעולם לא עשתה. זה שהוא משתלטת על... לא, היא לא משתלטת. זה הפונקשן שלה, זה ה... איך אומרים פונקשן? תפקוד. זה התפקוד שלה. מה זה אומרת? ישנתי טוב. היא לא הייתה. היא בכלל נעלמה. אז היא אומרת, אחרי זה היא אומרת, אני רעבה. היא לעולם לא אוכלת אוכל. אני צמאה. היא לעולם לא שותה. היא מחשבה. כן? זה אומר שהיא מדווחת דברים שלעולם היא לא עושה ולא חובה, והיא יכולה גם לדווח על דברים כשהיא לא הייתה נמצאת. כי עובדה, היא אומרת, ישנתי טוב. אבל אני לא זוכרת מה היה. אז זה אומר, יש לה את היכולת הזאת. היא מראה לנו שכן. עכשיו, כשאני מזוהה, אני יושב פה באוטובוס, ואני מזוהה עם כישות נפרדת, מי שאני נמצא פה. כן? שילמת על האוטובוס? אני שילמתי. כשאני ישות נפרדת, הכל עולה כסף, רבותיי. ישות נפרדת משלמת על הכל, הכל, הכל. זה שלא נפרד, הוא לא נפרד, לא עולה לו שום דבר. אוקיי. צוחקים, רק זה מצביע בדיוק על כל מה שכל אחד עולה. ברגע שיש ישות נפרדת, יש רצונות. לא שמתם לב שכל הרצונות עולים לכם מלא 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 כסף שלא קיים? עולה. אז ככה. שינוי. כסף שלא קיים. טוב. לא משנה. אני יושב באוטובוס, אני מזוהה עם עצמי כישות נפרדת, אני נרדם. אני פה. לא מודע לכאן. כשאתה לא מתעלף ואתה נמצא, כשזה נעלה, אתה כאן, נשאר. כשהוא באוטובוס נרדם, שינה עמוקה. יש כיסוי. כי הוא מזוהה, הנקודה פתיחה, אני פה. אני פה יושב, ומה קורה? או שאני ער, או שאני חולם, או שאני לא יודע מה היה. לא זוכר מה קרה, רק מה זה ישנתי? מכיוון שאתה פה, אתה מאחורה, מאחורי זה שישן באוטובוס. אז אתה לא מחכה שהוא זה שיושב לידך באוטובוס, אתה פשוט רק מחכה שהוא ירד מהאוטובוס. ירד מהאוטובוס, נעלם. אתה נשאר לבדך. שהגוף נשאר. לא שהגוף נשאר. זה אנחנו מדברים על מחשבה, כן? אני רק נתתי תיאורים שהם גשמיים. הבנת? מה פעם? בלבלתי. מה שקורה, אני מזוהה כישות נפרדת, כשינה עמוקה, אותה ישות נפרדת, בעצם unconscious, לא מודעת. אז אין לא מודעת, היא לא יכולה להיות מודעת למי שאני. לא מושכת את תשומת לב.
לא מודעת, נעלמת. לא מודעת, היא רק בעצם יודעת את עצמה כקיימות וישות נפרדת, נכון? במצב עירות, אותה ישות נפרדת בעצם נעלמת, ומי שאתה, שקיים גם בשינה עמוקה, פשוט רואה את עצמו, זה הכל, רק את עצמו, לבדו קיים. זה שעה לפני זה את הגוף או את המחשבות, פתאום רואה רק את עצמו. נכון. אז הסיבה שאתה לא יודע את עצמך בשינה עמוקה, זה רק בגלל שיש הזדהות עם הישות הנפרדת. כשאתה חווה את עצמך, אתה לא ישן, לא במצב עירות, לא בחלום ולא בשינה עמוקה. אתה בעצם מודע לעצמך, לכאורה בשלושת המצבים. אתם מבינים? מה הסיבה? מסתער תמיד לעצמך בעצם. נכון, רק כל עוד אני מזוהה מחשבה, אני מאמין שאני מחשבה ואני לא יודע את עצמי. זה התעתוע שהמחשבה יוצרת, כי היא בעצם גורמת לי לחשוב ולהאמין שעצמי הוא לא שונה מהמחשבה הזאת, אלא הוא המחשבה הזאת. זה אומר, אני מזוהה, זה כאילו ההזדהות זזה לדבר הזה שהוא לא אני. המחשבה היא יוצרת את כל התעתוע, עצמי לא עושה שום דבר, הוא גם לא מתועתע. אז כל עוד יש הזדהות ושגויה, אין ידיעה עצמית. כי כולם כבר הם עצמם, רק כל עוד יש הזדהות שגויה, וכולם מתחילים בנקודת פתיחה הזאת, אחרת לא הייתה קורית לידה. זה אומר, ברגע שיש זהות שגויה, אי אפשר לדעת את עצמך. ברגע שהזהות שגויה נעלמת, מה שנשאר זה אתה עצמך עם ידיעה עצמית של עצמך, דרך גוף פיזי. זה גם מאוד פשוט, אם נסתכל על זה, זה כל כך פשוט, הכל כל כך פשוט, לא? גם אפילו ההסברים הם, אם מישהו רואה פשוט בפשטות, פשוט הוא מבין, זה ככה, זה לא יכול להיות אחרת. אוקיי, אז עם זה בואו נהיה קצת ללמוד.